שלום יוטיוב FXP, היום יש לנו פה אנבוקסינג לחבילה שהבאתי עכשיו מהדואר. הגיע בדואר רגיל, שזה נכנס לתיבה. אז דקה ונפתח פה את החבילה. דקה פשוט עם יד אחת. זה כזה מחשמל ליד. הזמנתי 2 לי ולחבר. זה כזה הטבעת, זה כזה נחמד, טבע. כאן נשים את זה לדוגמה. אתה שם את זה ככה על היד, וזה... אתה אומר לחבר פה, עכשיו התחלנו את הבית ספר וזה, אז זה טוב. בואו נעשה את זה שנייה. זרם חזק. בואו נבדוק שהשני גם עובד. עלה 8 שקל, שתיהם ביחד, כל אחד 4.5, אבל הדולר עלה. טוב, תודה שצפיתם, זה האנבוקסינג שלי לשתי מחשמלים של טריקים. יש חבילה, בוא נראה אם יש עוד משהו בחבילה, דקה. לא. טוב. בואו דקה נצלם הכל באחד של הסרט. תודה שצפיתם, זה האנבוקסינג שלי.